כשביקרתי במטוס הדרימליינר, סיפרו לי על כל אלפי החיישנים שיש במטוס, המשדרים את מצבו ומהווים למעשה את האינטרנט של הדברים. בסך הכל מותקנים על המטוס למעלה מ-1,500 תוכנות, למעלה מ-14,000 חיישנים שמנטרים בכל נקודת זמן את המערכות העיקריות של המטוס. כל המערכות במטוס משדרות. זה ה-Internet of Things שמדברים עליו בעולם היום. חוץ מאיזה buzzword שאוהבים לומר, מה זה האינטרנט של הדברים? הכוונה היא שדברים, חפצים, שזה יכול להיות כל דבר, מקומקום, דרך המקרר ומכונת הכביסה ועד הקורסה, יהיו מחוברים ביניהם דרך רשת האינטרנט. אבל מחוברים זה לא מספיק. החפצים צריכים גם להכיל חיישנים שידעו לזהות מה המצב של החפצים. אולי זה קצת דומה לגוף שלנו שמרושת ברשת של עצבים וקולטנים לכל אורכו, שמוסרים למוח שלנו בכל רגע ורגע מה המצב של כל חלק בגוף. ואם חלילה יש לנו פצע בזרוע או באצבע הקטנה של הרגל, המוח יודע על זה. תארו לעצמכם שהמקרר שלכם מכיל חיישנים שיודעים לזהות את התכולה שלו. במצב כזה, המקרר יוכל למשל לזהות שהחלב או הגבינה או הגווניות עומדים להיגמר לנו, והוא יוכל להוסיף אותם לרשימת הקניות שלנו, ואפילו להזמין אותם באופן עצמאי דרך האינטרנט. המטרה הכללית היא שלחפצים יהיה שכל, כדי שלנו יהיו חיים טובים וקלים יותר, וכדי שאנחנו נדע להתכונן טוב יותר לבאות. הרבה יותר טוב אם מכונת הכביסה תתריע שהמשאבה שלה עומדת להתקלקל, מאשר לגלות את הבית מוצף. השעון שלנו ידע למשל למדוד לנו את הדופק ולשדר אותו לרופא או אפילו להזמין אמבולנס חס וחלילה אם יקרה לנו משהו רע. הצד השלילי של העניין הוא ששוב, עוד טפח בפרטיות שלנו ייעלם. כאשר נמסור לרשת שזה בעצם לאיזה חברת ענק את פרטי הפרטים של החיים האישיים שלנו, הפעם של החפצים והדברים שאנחנו עושים בבית, אולי אפילו פרטי פרטים שהלבוש שלנו ישדר. בנוסף, זה יגביר עוד יותר את הצורך בהבטחה טובה של הרשת, הרי אף אחד לא ירצה שזה האקר ממדינה זרה ישתלט לו על המקרר. אבל כללית, הרבה מומחי טכנולוגיה מדברים על האינטרנט של הדברים כעל המהפכה הבאה בתחום הטכנולוגיה, מהפכה שתוביל לשינויים גדולים בחיים שלנו, כמו האינטרנט או הטלפון החכם.